בכלל לא הבינו מה זה הרגע של תרבות הזה. מאיפה זה בכלל הגיע? לא, שאול אמר שצריך לעשות איזשהו... נחתה קומית בסוף היום. כמה צלילים לחימום? אאו! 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 הרמתי, קודם שישתתף בו. כל אני חייב לפרגן לקולגה שלי שלא נמצא פה. מר שוורץ. לא, גיגי. היי טי! מה אתה חושב על הקטע הזה? היה קטע פיצוץ! תראה את אבלר! יש לו פרווה כל כך... לא יכול לתת לנו קצת! לא יודע שולמית, אני חושב שזה קשור בעניין של מזלות. כפיים! את הבאבא בובה! התנועה אפשרה ורחוק מהאליטה, אין לי שום שליטה איך לשנות לטובתי את השיטה. הממסד מסתכל